השיר הזה כתב אבי בללי. אבי הוא אחד ממקורות ההשראה הכי גדולים שלי. אני עושה תאורה לנקמת הטרקטור כבר 10 שנים. אני מאיר את אבי והוא מאיר אותי, והוא גם הפיק לנו את האלבום, ואני רוצה להזמין אותו לבמה. תודה רבה לכם, לך. תנו לכם איזה ג'ימג'ום. נג'מג'ם קצת, יאללה. הייתה חוויה מעניינת לעבוד עם אפיק והלהקה הזו, ואני שמח על הפרגון שלך. תודה רבה לך.
חבל הדמעות, בהצלחה לכם. פשוט קינבנתי שאנשים שאני אהיה יהיו איתי ביום הולדת. ומזל טוב לך, אמת. אנחנו נגיע לזה, אז עוד מעט. זה... יש עוד זמן. תודה לכם.